לרגש שאומר אני לא יודע, אתה מתכחש, אתה אומר לא, עזוב, ברור לא, זה שאני מרגיש שאני לא יודע זה סתם. אני יודע, אני יודע. מה אתה יודע? אולי אתה לא יודע. אה, וואלה, אני באמת מרגיש שאני לא יודע, אני באמת מרגיש שיש כל אחד. רגע, מה הבנת? הבנתי שאם אתה חופר עמוק ברגשות, ברגש עצמו, אתה שואל את עצמך מה באמת אני מרגיש, אתה הגיע בסוף לאיזה רגש שאתה לא יודע, אז לא אומר שאתה מתכחש לרגש, אתה פשוט אתה בודק את הרגש שזה לא עומד. לא, אתה מבטא את המקום הרגשי בתוכך. אני אקרא לזה ההרגש האלוהי, בסדר? אתה פתאום מרגיש שאתה אלוהים. זאת אומרת, זה לא באמת שאתה מרגיש את אלוהים, אחר כך כשאתה אצלנו אומרים הוא הרגיש הוא אלוהים. אבל אתה פשוט מרגיש את אלוהים עצמו. אתה לא שאתה יודע שאתה מרגיש את האלוהים. אתה פשוט הופך לכלום. אז בעצם הפכת להיות אלוהים. זה לא מכירה, כיוון שאתה יודע שאתה לא מרגיש את זה. אם תיקח את כל הרגשות שלך, אני תשאל לך מה עומד מאחורי הרגשות, מה באמת אני מרגיש? בסוף תגיע, בסוף לא תרגיש יותר שום, בסוף תגיד אני מרגיש את הקיום של עצמי. הרגש הכי בסיסי זה הרגש של הקיום העצמי. אז תדאוג, מה יש לפניו? אין הרגש של קיום עצמי, ואם אין רגש של קיום עצמי, אז אין קיום עצמי. כי הקיום העצמי זה הרגש של הקיום עצמי. יש הרגש של הרגש, זה חשוב לא שיברח לי, באמת. אני כאילו, אני... ואם תהיה פרח, מה אתה חשוב? זה לא חשוב, אני רוצה לקצור את זה, באמת. אני מגיע לקטע שפתאום אני כאילו שיתפסה מביטציות ולפתח לנו כל הדברים האלה, אתה מגיע לעצמי. אתה מגיע לעצמי. כאילו זה הדבר... התחושה. התחושה כאילו של העצמיות, אני קורא לזה. אתה מסתכל בזה, וזה ממש, אתה זק. זה כאילו, זה משהו שאתה... סגור עליו. סגור עליו. אתה אומר, אם אני מסתכל עוד, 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 נהיה ב... לא איתך רואה, מסתכל, נהיה בזה, אז מה, זה גם נעלם? זה כאילו, נפתח לי, לאן? אני רוצה לספר לך סיפור אחר, עכשיו תקשיב. בוא נגיד, שהיית מדבר עם רובוט, נכון? היית קולט שהוא רובוט, נכון? היית קולט. עכשיו אתה רוצה לחשש רובוט שמדבר איתך, שהוא שכנע אותך שהוא בן אדם. אתה מבין? זה קטע רציני, נכון? עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, רבי נחמן אמר, יש אנשים שמספרים מעשה, ואני ראיתי את המעשה. מה זאת אומרת? זה כמו יש כאלה שמספרים מה קורה בירח, ויש את האסטרונאוט שהיה שם. הוא אומר לך, אני הייתי שם, מה אתה מספר לי? אני הייתי שם. ויש אחד שאומר, אתה מספר לי מה קורה בירח, ואני עכשיו מדבר איתך על הירח. אתה מבין? עכשיו, מה אני בא להגיד? יש כאלה שמדברים על האחדות. יש כאלה שהיו שם. אתה מבין מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שאתה, שאנחנו כאילו מדברים אחדות, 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 זה כאילו איזה משהו כזה, אתה יודע, זה סיפור. סיפור, אדם וחווה, בגן עדן, אלוהים, סיפור. עניינים. אתה מבין? אבל יש מצב שזה אמיתי. שאתה ממש כאילו, אם אתה הולך עם האמת שלך עד הסוף, אז אתה באמת שם. אתה באמת, אתה כאילו באמת שעה, אתה יודע? לא, אני הייתי באמת עם העצמיות שלי, אני לא יודע, זה, אני שואל... לא, הלכתי אחרי העצמיות, אחרי העצמיות. אה, זהו, שנייה, אז העניין הוא שאני הגעתי את המקום הזה, כאילו. ואז כאילו אני מסתכל, והרגשה היא מאוד כאילו, כביכול טובה, אתה מבין, זה מקום נקי, ריק, אתה מרגיש כאילו, לא יודע איך להגדיר את זה. איך אני כאילו חודר עוד יותר עמוק. על ידי כאילו הסתכלות, התבוננות. זו תשובה לשאלה ששאלנו קודם. אתה מגדיל, אתה מרחיב, אם אתה צריך לקדוח, ואתה לא מצליח, מה עושים מרחיבים, נכון? מסביב, עושים יותר מחטש, יותר גדול, נכון? נכון? אם אתה צריך להגיע לצד השני של המנהרה, ואתה לוקח משהו דק ואתה קודח, אתה אין לך כוח קידוח, לא הולך להגדיר את זה. כן. אתה אומר, טוב, נחפור יותר רחב, ניכנס, נכון? יותר רחב ניכנס, נכון? אתה מרחיב וניכנס. מה שאני בעצם אומר, אתה מגדיל את ההתבוננות על יותר פרספקטיבות, יותר זה, יותר זה, ואז אתה נכנס עם יותר מסה. הבנתי, כי זאת אומרת, המסה הקריטית כאילו... בדיוק כמו שאני אומר לך קודם, שים לב, זה תמיד איזו תשובה. כן, כן, אתה מגדיל עוד התבוננות, עוד התבוננות, עוד אמת, עוד זה... יש לי שאלה, שאני רוצה להבין אם קלטת לי משהו. אתה אמרת שאתה מגיע למצב שאתה אחר כך שאתה רואה את השולחן, ואתה לא מבין שזה שולחן. אתה לא מבין שום דבר. יפה. זה אומר שעצם שאני מבין עכשיו שזה שולחן, אני נמצא בשקר? אתה שמעת שמרתי שקר? אני שאלתי. אתה נמצא בחוויה של חיסרון. אני לא יודע את האמת. לא, אתה לא... זה שאתה יודע שזה שולחן, זה אומר שכרגע אתה בחוויה של שקר ביחס לאמת המוחלטת. מה זאת אומרת? ביחס לאמת הרגילה, אני רואה שזה שולחן, זאת האמת. כשאני לא מבין שזה אחד, פה אני מבין שזה שקר. תקשיב טוב. יש לנו שני אמת.
שניים. יש אמת מוחלטת ויש אמת יחסית. ביחס לאמת המוחלטת, כל מה שאתה יודע זה שקר. אבל ביחס לאמת היחסית, אם אתה לא יודע שזה שולחן, אתה בשקר. אבל אם אני בחוויה שאני מבין שזה שולחן, תקשיב, אם אתה לא מבין שזה שולחן, אז מצד האמת היחסית אתה בשקר. יש לנו, באמת היחסית זה שולחן ולא עציץ. באמת המוחלטת, אני לא יודע להבדיל מה זה. זה הכל אחד. עכשיו, אני לא יודע מה זה. בוא נדבר, לא יודע, לא יודע מה זה. לא יודע, במילה זה אחד. עכשיו, כשאתה אומר, אני יודע שזה שולחן, אתה בעצם אמיתי מצד האמת היחסית, אבל אתה לא אמיתי מצד האמת המוחלטת. כשאתה אומר, אני לא יודע מה זה, אז אתה אמיתי מצד האמת המוחלטת, אבל אתה לא אמיתי מצד האמת היחסית. זה משהו אחר. לא, אז בין לך שאתה לא, נתתי לך פרספקטיבה מסוימת, לא פרספקטיבה מסוימת. פרספקטיבה, זה לך כיוון חשיבה. רגע, מה הבנתם לגבי האמת היחסית המוחלטת? הבנתם את זה? שזה בנפרדות, זה שולחן בגדול. זה, רואים כשולחן. ואם לא, אתה משקר. אם מישהו לא יודע מה זה, אם מישהו באחדות ולא יודע מה זה, אז הוא שקרן. האמת המוחלטת, אתה לא יכול כאילו להגיד כלום, אתה לא יכול להגיד זה שולחן, זה כיסא, אתה טעית, זו עמדו. אבל כשאתה כאילו באמת היחסית, אתה אומר זה שולחן, זה כוס. עכשיו ששם אתה לא יכול להגיד כלום למטה, כשאתה למטה אתה לא יכול להגיד כלום למעלה, כי זה יהיה שקר. משהו בערך. השאלה אם יש באמת הבדל בין האמת היחסית לבין האמת. אז עוד פעם, איפה אתה מסתכל? מצד האמת היחסית אין הבדל, מצד האמת... לא, מצד האמת המוחלטת אין הבדל. מצד האמת היחסית יש הבדל. כן. אוקיי. הבנת?